מרתה אינה חסרה דבר בעולמה, ספרים ועיתונים והרבה דברי חוכמה. אמא קריה משוחחת על סדרי עולם, נוהגת לדבר בקול צלול ורם. על קירות ביתה תלויות תמונות מזכרות מילדיה שגדלו, איך השנים עוברות. ליד מטבחה שמורים באהבה ציורי הנכדים לסבתא הטובה. מרתה הזקנה התעלמנה לפני שנים, מאז מלקטת זיכרונות מגוונים. בלילות במיטתה בוהה בחשיכה, תוהה בליבה על החלל שבתוכה. שחר